שלום לכולם וברוכים הבאים לשיעור נוסף. היום אנחנו נגדיר את המשתמש שאיתו אנחנו הולכים לעבוד בקורס הזה, והסיבה לכך שאנחנו צריכים לעשות את זה היא שעל פרויקט אחד יכולים לעבוד מספר אנשים, וכדי שיהיה לנו מעקב מי שינה מה, אנחנו חייבים להגדיר את המשתמש שאיתו אנחנו עובדים. וכדי לעשות את זה אנחנו נעבוד עם שורת הפקודות. אני מזכיר בעבור מי שמעולם לא עבד עם שורת הפקודות שבערוץ הזה יש קורס שמסביר איך לעבוד עם שורת הפקודות מאפס. אם אתם נמצאים כאן אני מניח שראיתם את השיעור ההוא ויש לכם הבנה בסיסית של איך עובדים עם שורת הפקודות. אז כמו שהסברנו, בואו נפתח את שורת הפקודות. אני אפתח את הטרמינל בדיוק כמו שהראיתי. זאת שורת הפקודות שאני אוהב לעבוד איתה. את כל הודעות המערכת האלה אני יכול לנקות על ידי כך שאני אכתוב CLS או Clear. לא חייב לנקות אותם, אני אוהב לנקות אותם, מה שנוח לכם. אז דבר ראשון אנחנו רוצים לבדוק האם כבר מוגדר לנו שם משתמש בעבור הגיט שלנו. כדי לבדוק את זה נכתוב גיט, לאחר מכן נכתוב config, נעשה רווח, נכתוב user, נשים נקודה ונכתוב name. נעשה Enter, ואני רואה שאין לי שום משתמש מוגדר במערכת הזאת. אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות זה להגדיר את המשתמש שלי. כדי לעשות את זה אני אכתוב git, רווח config, רווח מקף מקף global, רווח user, נקודה name, רווח, אני שם כאן את השם שאיתו אני רוצה להזדהות, כלומר את שם המשתמש שלי. אני אכתוב סרגי, לכם אני ממליץ לכתוב שם פרטי ושם משפחה, בעבור מקרים שבהם אתם עובדים עם כמה אנשים. זה סתם משתמש דוגמה שאני מראה לכם, זה לא משתמש אמיתי, זה איזשהו משתמש שכרגע נמצא במכונה וירטואלית, לכן אני יכול להראות לכם את ההגדרות הכלליות האלה. במכונה הראשית שלי, שם המשתמש שלי הוא שם פרטי ושם משפחה, וכך אני ממליץ גם לכם לעשות, להגדיר את שם המשתמש שלכם שם פרטי ושם משפחה, ונעשה Enter. עכשיו נבדוק עוד הפעם את שם המשתמש שמוגדר אצלי במערכת. להזכירכם אני יכול לדפדף בפקודות בעזרת החצים למעלה ולמטה. טרמינל ממוצע מאפשר לנו לדפדף עד 1000 פקודות אחורה, אז נגלול לפקודה האחרונה במקום לכתוב אותה מחדש ונעשה Enter. אפשר לראות ששם המשתמש שמוגדר אצלי עכשיו במערכת הוא סרגי. אז את השם הגדרנו, עכשיו בוא נגדיר את המייל שאיתו אנחנו עובדים, וכאן חשוב להגדיר את המייל שאיתו אנחנו נתחבר אחרי זה לגיטהאב. באותו האופן אנחנו יכולים לבדוק האם קיים לנו כבר איזשהו מייל מוגדר במערכת. נחזור לכאן, נחזור לפקודה הזאת, נמחק את הניים ואני אכתוב כאן אימייל, אני אעשה Enter. אפשר לראות שלא מוגדר לי כאן שום מייל בעבור המשתמש הזה. אז כדי להגדיר מייל אני אחזור אל הפקודה הזאת שהגדרתי איתה את השם ואני אמחק הכל עד הנקודה, ובמקום name אני אשים כאן אימייל, אני אעשה רווח ואני אכתוב את האימייל שאיתו אני מתכוון להתחבר לגיטהאב. לדוגמה test@test.com. זה מן הסתם איזשהו מייל פיקטיבי. עכשיו אני אעשה Enter, ואם אני עכשיו אבדוק את המייל שמוגדר במערכת, אני אראה שעכשיו זה המייל שמוגדר. אז בצורה הזאת בקלות אנחנו הגדרנו גם את שם המשתמש עבור המשתמש שלנו וגם את המייל שלו. זה הכל השיעור הקצרצר הזה. תודה לכולם ואנחנו נתראה בשיעור הבא.